זאת אומרת איפה טל? אם אני יודעת איפה טל. טל הייתה איתכם במסיבה. לא, מיקי, לא אצלנו. במקרה, הוא אצלכם, לא. מה זאת אומרת אם לא יודעים איפה טל? אבל היום החתונה שלה. מה? זאת אומרת? אז רגע, מה את מציעה שנעשה? מה, אתם לא נורמלים? מה קורה פה? מה זאת אומרת, לא ראיתם אותה? אז נלך למשטרה? מה זאת אומרת? איפה השארתם אותו פעם האחרונה? אני לא מבינה, מה יהיה? יש לך חתונה? מה יהיה? טניקה הקטנה, אני זוכרת אותך מגיל חצי שנה שהיינו אצל מזל והיית מרביצה לי ועכשיו מתחתנת, המון המון מזל טוב. טניקה, אני מכירה אותך מימי גן חביבה שהיינו הולכות לאסוף ביצים אחרי הגן, אז מזל טוב מותי. טניקה, אני מכירה אותך מימי נצר סירני והיום את מתחתנת שם, מזל טוב. טניקה, אני מכירה אותך עוד מהימים שהיית תלת ממדית, מזל טוב. טוב, בוא נדע עם הברכות הרגשיות, בואו נשאיר את זה לבנים, פשוט מזל טוב. מזל טוב! Why you must be a girl with shoes like that? She said you know me well. I've seen you a little sleep and I don't... מיקי שלנו. אחרי 27 שנה. 17 שנה שבה אנחנו חברים, הגיע הרגע שבו אתה ממש קרוב לקראת החתונה שלך, ובעצם מה אני מדבר? זה לא מסיבת רווקות פה. לחיים! לחיים! טש? עוז? אורשר? נפתלי? מישהו? אורשר? מישהו? מה? איזה זה? אורשר? ערן? מה אתה עושה פה? בוא תעזור לי להוציא אותך מפה. הראש שלי מתפוצץ. מה דפק? מה קרה לך? מה קרה לך? לי לא קרה כלום, אתה שברת את היד. איזה כלום? הראש שלך! מה איתו? פאק. פאק. מה זה? מה זה? יותח! טש! מה קרה לכם? מה קרה לנו? מה קרה? מי שזה איפה, מיקי? איפה מיקי? מה קרה אתמול? מה לזה, זה קרה? מישהו? עוז? מישהו? מישהו? איזה עוז? כאן למעלה! עוז, מה אתה עושה שם? תביא לו סלאב. אתם לא מבינים. התעוררתי כאן, ואיפה אנחנו בכלל? אצל מיקי. אצל מיקי. אתה? ראית, יש לו פנס בעין. כן, זה. הפנס של ערן מאיר, אבל הפנס של יעקב אחי מאיר. באמת הסולם. כן, מעולה.
סולם, אורשר. 9 בסולם. וואי, תודה. וואי, מדהים. יאללה. זה לא כל כך יציב. הצילו? הצילו? עברון? מה, קרה משהו אתמול בלילה? יופי, באמת הבחנה חדה. איפה נפתלי? נכון. נפתלי, באמת. נפתלי לא כאן. אולי נפתלי ידע אם להתקשר אליו, אולי הוא ידע מה קורה, איפה הוא, נכון? אפשר, אני אתקשר אליו. אנחנו אצל מיקי בבית. לא, ו... תשמע, אין לי מושג מה קורה פה. אנחנו כל אחד התעוררנו פה הפוך לגמרי, ואנחנו לא זוכרים כלום מאתמול בלילה. אתה זוכר משהו מה שקרה? כבר אחרי הפחית הראשונה אתה הלכת הביתה. אוקיי, טוב, אנחנו צריכים לחפש את מיקי, אנחנו ננסה למצוא אותו. יאללה, נדבר. ביי. הוא התפזר מוקדם, הוא לא זוכר בכלל מה קרה. אז איפה מיקי? בוא נשב על זה ונחשוב לאן הוא הלך. יאללה. אני חושבת שדוב העיר אותי. איזה דוב? בבית הכחול. מה? מה קרה פה? אני לא זוכרת. אבל נראה לי שהיו איתנו עוד אנשים. טוב, בואי נחפש אותם. עומר, מה אתה עושה פה? אני לא עומר, אני החתול. פינוקי. איפה לירון? בואי, בואי, בואי תעצור לנו לחפש אותה. לירון? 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 ניצחתי אתמול. הדבר האחרון שאני זוכרת זה עץ, ו... רגע, הדס פה, היה נועה, אז איפה טל? לא הייתה איתנו אתמול ב... הייתה, הייתה, בואי, נלך לחפש אותה. לאן הוא יכול ללכת? אולי לגרמניה? אני חושב דווקא שהוא היה רוצה לדרום אמריקה. אני חושב ששווה קודם כל לבדוק את האופציה של המזרח התיכון. בכל מקרה לאוסטרליה הוא בחיים לא ילך. אולי לשם שינוי לא תלכו כולכם עליי? יותם, אני תוקף את המזרח התיכון. הפסדת. שער בששו, נאצי. מי שיודע, איפה אימא של מיקי שומרת את הטופו? באמת מרעב. תודה. הלאה. היי. היי. תקשיבו, שמעתי משהו מוזר ברדיו עכשיו, תפעילו טלוויזיה. טלוויזיה? איזה ערוץ? ערוץ הילדים? חדשות. חדשות, מקום שמיים בחדשות.
נעצר לאחר שהפריע לתנועה ברחוב אלנבי אדם בשנות ה-20 המאוחרות לחייו, כשבאמתחתו תיק מוצ'ילרים ומתי עץ. להגנתו טען העצור שהוא בסך הכל טייל על המסלול הלבן אדום לבן. גורם במשטרה הוסיף כי ככל הנראה מדובר בתימונים, שחשב שסימוני החניה של עיריית תל אביב ממשך סימון שביל ישראל. מיקי, מיקי, מיקי. מיקי, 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 מיקי. מה אתם בשוק? בוא נלך למשטרה או משהו. יאללה. יאללה. אני אשאר פה למקרה שהוא יחזור. נו, איפה היא? אולי בחדר כושר? אולי שותה פרוזן בוויצמן? פילשת זין את דויטש אלקטיון? אולי האורסולה חטפה אותה? אולי מאחורי הדלת? הדוב יודע! אולי בחדר השינה? רעות, ראית אולי טל, זה היום חתונה שלה היום. חתונה? עדיף נוטריון, אבל אולי פה? מישהו נשפט פה נראה לי. היי, יש פה פתק. טל בחדר העבודה עם פמות? אני נראה לכם כמו טל? אוקיי, מי נוסע איתי? אני ורן נמשיך לאוטו שלי. אוקיי, בואו ניכנס. אחי, איפה האוטו שלי? לא יודע, אחי, איפה האוטו שלך? אחי, איפה האוטו שלי? לא יודע, אחי, איפה האוטו שלך? אחי, איפה האוטו שלי? זה, אחי, איפה האוטו שלך? אחי, איפה האוטו שלי? המפקד כזה. מה זה? רגע, אז מה, נלך למשטרה? מה זאת אומרת לו? שאלת אצל מיקי אם הוא נמצא? טוב, טוב, טוב. כן, יפה. אתה רוצה רק את זה? אני אחרי זה מתמקד. אני מבקש להפסיק להתמקד. תינוק כבר כזה נהדר. זה בסוף מה שיקרינו. צלם, צלם. מה יש? אז מה אתה רוצה? אולי דוב יודע, אבל שוב, זה הטלוויזיה. אולי מאחורי הדלת? דוב יודע! את הסקרנים שלך. הסערות שמרצות מעבר לחוצה. והם התמקדתי כל הזמן. ככה קוראים לזה. לא. לא יודע אם אתם שמים לך את זה, אולי נראה. מה? את לא נורמלית. יונה. אני חושב שהוא בבית על יד. לא, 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 ל
בעולם הפאזלים, נחמד, נחמד. כן, כן, תביא איזה פאזל, בטח. שיהיה לנו מה לעשות בבוסטון. כן, צלצלו אליי כמה אנשים, אבל לא עניתי, לא רציתי להדאיג אותם. מה, לא משהו רחוק מדי, לא... פשוט צטיתי טיפה דרומה. אני חושב שאני אחר קצת לחתונה היום. אז נתראה עוד מעט, מאמי. ביי, ביי חמודה. She loves you, let her go. 'Cause love only gets you down.